שלום, שמי ענת בן ישראל, ובמקצועי אני פסיכותרפיסטית גופנית ביודינמית. סדרת הטכניקות שתראו בווידאוים הקצרים הן החלק המעשי מההרצאה שהעברתי דרך הארגון הישראלי לפסיכותרפיה גופנית ב-12 לאוקטובר על שוק, בהלה וטראומה. תקוותי היא שטכניקות אלו ישמשו אתכם בתמיכה ובעזרה שאתם נותנים. על צד שמאל, זה מאפשר לדם לצאת יותר בקלות מהלב, וגם מזמין את הגוף להזרים את הדם מהמקום של מצב חירום שזה מוח ולב, כלפי מטה, ואז יש לנו את יד שמאל מתחת לצוואר, ויד ימין נמצאת מתחת לטבור, ואנחנו יכולים לראות שהזרוע פה ממש נשענת בבטיחות. כן? היד פה נשענת בבטיחות, וזה מזמין את מערכת העיכול, זה מזמין את המקום הפרסימפטי ומאפשר לבן אדם ולבת האדם לדבר, להביע רגש, מה שהם צריכים. ועכשיו אנחנו יכולים להעביר את זה לאגן. זאת עצם מאוד מקרקעת התחושה הזאת, ויש מגע שלוחץ כלפי מטה, ואנחנו יכולים לרדת לברכיים. הברכיים זה מקום שהוא מאוד חשוף בגוף, אז כשאנחנו נוגעים במרכיים זה נותן תחושה מאוד בטוחה, ומי שיושבת ברקע זה קולגה שלי, ואפשר לשים גם על כפות הרגליים. ופה באמת זה תחושה מאוד מאוד מכילה, אז יש לנו יד אחת מתחת לצוואר, והיד השנייה על כפות הרגליים. מערכת העיכול להיכנס לפעולה, והגוף יוצא ממצב של חרדה למקום יותר שלב, יותר פרסימפטי. יד שמאל נמצאת מתחת לצוואר, ויד ימין נמצאת מתחת לחבל הטבור, והתנוחה היא תנוחה מאוד בטוחה, זה מקום מאוד מנחיח ומאוד מקרקע. אפשר גם, אם הבן אדם מרגיש הרבה יותר חרדתי ויש עוד מישהו, אפשר לשים את הידיים על הברכיים ביחד. אז יש לנו פה שני אנשים שתומכים, וגם אפשר להזמין את היד, ואפשר ליצור מגע פה עם היד. אז זה מקום מאוד מאוד תומך, במיוחד לאנשים שנמצאים במצבי חרדה אקוטיים. אז אנחנו יכולים לעבוד שני אנשים פה ביחד. ולשים את היד מתחת לטבור זה מקום מאוד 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 בטוח. ממש נותן תחושה של החזקה, שמישהו מחזיק בשבילי את הגוף שלי. מצבים של חרדה והבן אדם רועד ולא מרגיש את הגוף, אנחנו לא לוחצים או מועכים את האור שלה, אנחנו בעצם לוחצים קצת לכיוון יד לכיוון יד. אני יכולה לשים כרית בחלק הקדמי של הגוף, ואני ממשיכה עם שתי הידיים. אני לוחצת ככה שהיא יכולה להרגיש את הגוף שלה. וחשוב תמיד לשאול איך זה מרגיש, איך הקצב. כמה שהבן אדם יותר חרדתי צריך קצת יותר לחץ. הם יגידו אם זה לא מתאים להם. עכשיו הלחץ שוב אני לא מועכת אלא מנכיחה.
שתי ידיים עובדות ביחד. זה מאפשר גם הבעה רגשית וגם התחושה הזאת, הנה הבית, ואני לוחצת עד שאני מרגישה מתחת ממש את העצמות, ואני ממשיכה ככה את כל הגוף. ובאותו זמן כמובן תלוי איפה שהבן אדם נמצא, אם הם מדברים, אם הם מביעים רגש כמו בכי, כמו רעד, ואני אגיד הכל בסדר. תיקחי נשימה לאט דרך האף. כן, בואי נעשה את זה ביחד. ואני לוחצת עד קצות האצבעות של הרגליים. זה מאוד מאוד חשוב לגוע ממש עד לקצה, עד לקצה. ואז אני יכולה לעשות את אותו דבר, את הזרוע. הסיבה שאני לא שואלת פה זה גם כי הם מדברי אנגלית. אולי אני אשאל. How does it feel? Good. אז היא אמרה שמרגיש טוב. אני יכולה גם לבוא קדימה. I'm going to come to the front. ואני יכולה לעשות את אותו דבר גם פה. ואני יכולה לשים את הידיים, יכול להיות שהם יתפסו קצת את היד ואז אני אשאר איתם. יכול להיות שאני אשים את היד שלי גם כאן. וכל המגעים האלו, הסוג הזה של המגע, מאפשר לגוף להירגע, למערכת העצבים, להירגע ולהיכנס למקום הפרסימפטי, וזה מפשיר את הגוף מהחרדה, מהקיפאון, מהרעד, ואנחנו לא מבקשים מהגוף שיפסיק, אנחנו עוזרים לגוף להיכנס להילוך יותר נמוך, אפשר לומר. ואני יכולה לסיים. אם אני חושבת קצת שיש אבק פה, אני יכולה לסיים ככה. ואז אני אחזור בחזרה. ואני אשים שוב פעם את היד פה. אני יכולה לשים יד כאן, יד כאן, או יד כאן. ואני אשאר פה, ואני אאפשר. על הראש, בצורה כזו שאנחנו מנכיחים את הגוף, והידיים בעצם לוחצות אחת לכיוון השנייה, הן לא מועכות את הבן אדם לכיוון המיטה, והקצב הוא לא מאוד מאוד איטי, זה חשוב. אנחנו יכולים לעשות את זה כשהבן אדם שוכב, או בת האדם שוכבת, עם הפנים כלפי מטה. הרבה פעמים זה מרגיש הרבה יותר בטוח ומוגן. והרעיון פה, בגלל שהקצב הוא קבוע, כמו שאר הדברים שראיתם, קצב קבוע נותן תחושה של ודאות. המוח אומר, אני יודע מה הולך להיות. אם אנחנו כל הזמן משנים את המגע ואת הקצב, זה מביא אי ודאות. והאי ודאות הזאת גורמת לדריכות, ואנחנו בעצם רוצים להביא רוגע, תחושה של קרקוע ומרכוז. אתם אומרים, אני לא שוהה יותר מדי זמן באף מקום, וחשוב מאוד לשים את היד על כף הרגל.
אני יכולה לעשות את זה כמה פעמים על אותו צד, ואז אני אעשה את אותו דבר על הזרוע, וחשוב לשאול איך זה מרגיש, איך הקצב ואיך המגע. זה גם מביא מעורבות של מי שמקבל את המגע, שזה תמיד חשוב. זה מזמין אותם לקחת קצת אחריות על מה שקורה בשבילהם, וגם האמת היא שתמיד מי שמקבל את המגע יודעת איך זה מרגיש להם. ועל כף היד. אני יכולה לעשות את זה כמה פעמים על הזרוע, על הגב, ואז אני הולכת לצד השני, ואני עושה את אותו דבר על הצד הזה, ואז אני יכולה לבקש אותם להסתובב למשל על צד שמאל. Can you turn to the left side? ואז אני יכולה לעשות, את מה שעשינו מקודם, יד שמאל מתחת לצוואר, ויד ימין מתחת לטבור. וגם אני יכולה, הרבה פעמים יש לנו המון מתח בראש, הרבה מחשבות, וזו תנועה ותנוחה מאוד מרגיעה. זה לא בדיוק ליטוף, אלא אנחנו רוצים להוציא קצת מכל החשמל הסטטי הזה, קצת כמו אבק שנופל עלינו. זו תחושה מאוד טובה. ומכאן אנחנו, כמו שהראינו מקודם, אני יכולה לשים את היד גם פה. שוב, אני לוחצת קצת כדי שהם באמת יוכלו להרגיש את הגוף שלהם על הברכיים ועל כפות הרגליים. כמובן אני יכולה גם לעשות רק כאן, רק כאן, רק כאן או רק כאן. ופה זה נותן לנו ולשאול איך זה מרגיש. מה שמיוחד בתנוחה הזו על צד שמאל, שזה מאפשר למערכת העיכול להיכנס לפעולה, לנשימה להיות יותר עמוקה, לתת את התחושה של המקום הבטוח הפנימי של הגוף, וזה מפחית את המתח. ואני יכולה לדבר פה גם במושגים של הפוליווייגל, אבל כרגע זה לא כל כך חשוב, רק לדעת שבאמת להיות פה בנוכחות זה מאוד מאוד מנכיח ועוזר להוריד ממצב של חרדה ובעלה ומתח למקום יותר רגוע ומרוכז.